היי, כאן שוב סרגי צ'אנק ובירון מובילין. היום אנחנו נדבר על הקונספט שבשפה הגרמנית יש לו שתי שמות. Soziales Erhaltungsgebiet בשפה הבירוקרטית, או מיליושוץ בשפה עממית. לעברית אפשר לתרגם את זה כאזור של שמורה סוציאלית. המשמעות של הדבר, הפוליטיקה של ברלין לא רוצה שלברלין יבואו סוחרים או משקיעים חזקים, ורוצה לשמר את האוכלוסייה הנוכחית, לא, שלא יגרמו לה לעזוב או לעבור למקום אחר. לכן חלק מהבניינים בחלק מהרחובות של ברלין נמצאים באזורים של שמורה סוציאלית. יש טעם, לפני שאתם קונים ומוכרים נכס, לבדוק האם נכס נמצא באזור של שמורה חברתית, סוציאלית. מה המגבלויות המוטלות על בעלי הנכסים באזורים האלה? קודם כל, אתם לא יכולים לשפץ כפי שאתם רוצים. אתם לא יכולים לשנות את המספר החדרים. לא יכולים להוציא או להוריד קירות חדשות. להוסיף מעלית, להוסיף מרפסת. לחלק דירות לכמה דירות, לחלק בניין לדירות, לחבר דירות ביחד, לבנות על הגג, לשנות ייעוד ממסחרי למגורים, ממגורים למסחרי, להרוס, אי אפשר, לפעמים גם רשויות מתערבות בנושאים של המחירה. לכל דבר שאתם תעשו, תרצו, אתם תצטרכו אישור מיוחד. לשנות סוג של העסקה, אסור, בלי אישור. הרעיון הוא שהכל יישאר כפי שהוא. אז לכן תבדקו האם הנכס שלכם נמצא באזור של שמורה סוציאלית. אני לתיאור של הסרטון שם לינק לרשימה ב-PDF של כל הרחובות בברלין שנכון לתחילת אפריל היו ברשימה של שמורות סוציאליות, חברתיות. תישארו איתנו, תשאלו שאלות. ביי. תנו לייקים, תשתפו את הידיעה, תירשמו לערוץ.